אנחנו נמצאים כאן כרגע בכנס מאוד משמעותי שמגיעים אליו כמעט 200 מחנכים שכל העיסוק שלהם הוא זה חינוך ליהדות ולציונות וחיזוק השפה העברית. אני רוצה לספר לכם שלפני כשנה שהיינו אז בבנייני אומה, אומרים לי, אתה חייב להגיע לכנס של המורים השליחים. והיום אנחנו נמצאים עם 220 שליחים בכל העולם. וזה מפעל אדיר, באמת. אני עושה את השליחות בסן דיאגו, בבית ספר צ'ארטר. מדברים רק בעברית עם ילדים שמדברים אנגלית, שעברית זאת לא השפה שלהם בכלל. יש ילדים שזאת פעם ראשונה שהם נחשפו לעברית דרך הבית ספר הזה. יש משהו בחיבור שאתה מלמד את העברית, אתה מלמד את הציונות, זה גורם לך להתאהב עוד יותר במקום, לדעת שזה המקום שלי, ולרצות לגרום לקצת חיבור גם לילדים שגרים במיאמי. אנחנו באנו לזמן קצר, חלק מהשליחות, ואתה רוצה להספיק ולעשות ולשנות ולהשפיע בזמן הקצר הזה. זה בעצם, אני חושבת, האתגר הכי גדול בשליחות. כל מה שאתם עושים, ועבודתכם זה זריעה, בעיקרה זה זריעה, שאתם מקווים שיבוא יום, ומהזריעה הזו יהיו פירות פנטסטיים בנערים האלה ובנערות שאתם זורעים בהם את הדברים שאתם זורעים בהם. להביא את המסר של ושבו בנים לגבולה. וזה דבר שצריך, חובה עלינו, להחדיר אותו ולנצל את השנה הזו, כדי להחדיר את כל הרעיון ואת ההיסטוריה של העניין, ובעיקר את הערכים שהם סביב הציונות. החוויה הכי גדולה שאני חוויתי ביציאה אל השליחות, הייתה משפחת השליחים. הרבה יותר משמעותי מאשר משפחת הקהילה היהודית באנגליה. זאת אומרת, למדתי המון על מה זה חוץ לארץ. למדתי המון אתגרים של יהדות חול. ויותר מהכל, למדתי עלינו. למדתי על החברה הישראלית והאפשרות לעשות משהו אחר. אתה יוצא לחול, ואז אתה פתאום מגלה שיש עולם של חוץ לארץ, וכמו בעלי חיים שמייצרים תנועה של חיפוש אחרי המכנה המשותף, וככה פתאום אתה מוצא את השם משפחה שנקרא ציונות. להגדיר אותו במובן של כל מי שמאמין שהתנועה ההיסטורית של עם ששב לארץ ומייצר ריבונות, כל מי שמאמין בדבר הזה שותף לתנועה הציונית. כנס זה מעיד על תפקידה המרכזית של ישראל בחינוך היהודי הציוני בתפוצות. אתם, השליחות והשליחים, ממשיכים מסורת מפוארת שבו מרכזו של העם היהודי עובד בשותפות עם הקהילות בתפוצות כדי לחזק את הזהות היהודית-ציונית שלהם. אני רוצה להודות לכם. לכם, שליחות ושליחים יקרים, שהגעתם ליומיים של מפגש, שכולי תקווה שיהיה מחכים ומעצים, אני אומר בכנות רבה מאוד. באנו לחזק ואנחנו יוצאים מכאן מחוזקים.